שאתם פה בשיעור, ונלמד ביחד את ספר יונה, שזה ספר שבדרך כלל שקוראים אותו במנחה של יום הכיפורים, אז מי שהצליח להגיע כבר קצת מסטול מהצום, ומי שלא הגיע כי הוא מסטול מהצום ורק יגיעו לסוף ולנעילה, אז בוודאי מדלגים על זה. אז זה ספר שאיכשהו לא יוצא, אני חושבת, מספיק להתרכז בו בזמן שקוראים אותו, אז אנחנו ננסה לעשות עכשיו משהו כדי שהריכוז יהיה קל יותר אחר כך. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל ממש במישור מאוד מאוד טקסטואלי פשוט של הספר הזה, שהוא ספר שאפשר לדבר עליו בכל מיני מובנים ומישורים ורעיונות. ואני רוצה להתחיל ממש ממשהו שאני מקווה שמהטקסט אנחנו נוכל להתקדם ולראות מה באופן פשוט אפשר ללמוד ממנו, ואחר כך אני ארצה להניח את ההבנות הפשוטות של הסיפור ולנסות להיכנס לתוך עולם של סמלים שנמצא. בסדר, אני גם אנסה להצדיק את המסע הזה לתוך סמלים מתוך הסיפור, שהסיפור קורא לנו להיכנס לתוך הסמלים, וכמובן שבסוף בסוף אני אצטרך לשאול את השאלה ולהבין למה הסיפור הזה הוא כל כך מלא סמלים וככה רעיונות דרך תמונות ודרך דברים עמומים שכאלה. אוקיי, אז הסיפור יש לו ארבעה פרקים ששמתי לכם אותו בדף המקורות, כמעט את כולו, דילגתי על כמה פסוקים מפרק ב' מהמזמור, כי אנחנו לא נקרא כל דבר, והוא פותח בשליחותו של האלוהים אל מישהו בשם יונה בן אמיתי, קום לך לנינווה העיר הגדולה, וקרא עליה כי עלתה רעתם לפניי. ויונה אכן קם, כמו שהוא צווה, ויקום יונה, נכון, קום לך לנינווה ויקום יונה, אלא שבמקום ללכת לעיר הגדולה לקרוא עליה, הוא בורח תרשישה. נכון, עכשיו זה נהדר ונפלא, מפני שבמקום ללכת מזרחה אל נינווה, מה שעושה יונה בציר האנכי, כן, אני צודקת שזה אנכי, נכון? בציר, זה אופקי, זה אנכי. זה, אני ידעתי שאני, זה, אני מכירה את זה מפונקציות של מתמטיקה, אבל עברו שנים רבות מאז שפתרתי אותם. אוקיי, אז בציר האופקי אל האופק, יונה, במקום לפנות מזרחה וללכת אל נינווה, הוא מסובב את הגב, ממש באופן מאוד בולט, כן? הוא מסובב את הגב והולך למקום הכי, לנקודה הכי מערבית שאפשר לעלות על הדעת, וזה תרשיש, שזה נקודה שאנחנו יודעים שזה היה אחד הנקודות, או אם לא הנקודה הרחוקה ביותר שהפיניקים הצליחו להגיע אליה עם אוניות. זאת אומרת, זו נקודה מאוד מאוד מערבית. אז במקום לפנות מזרחה, הוא פונה מערבה. וכשם שנאמר לו, כי עלתה רעתם לפניי, שמכאן אני יכולה להניח שלפחות בסיפור שלנו, אלוהים נמצא למעלה, ואז הרעה עולה, יונה גם בציר, עכשיו אני אגיד את זה נכון, גם בציר האופקי, האנכי, גם בציר האנכי, יונה עובד הפוך ממקומו של האל, כי הוא בורח, ותראו את המילים היפות שמשתמשים בהם בפסוקים, ויקום יונה לברוח תרשיש שם לפני אדוני, וירד יפו, נכון? וימצא אונייה בה תרשיש ויתן שכרה, וירד בה לבוא עמהם תרשיש שם לפני אדוני, וזה לא נגמר פה, מפני שיש לכם בסוף פסוק ה', ויונה ירד אל ירקתי הספינה, וישקע וירד דם. אתם שומעים כמה הוא יורד ויורד ויורד ויורד, ובאמת מתחמק מעם האל. אם תרצו, אז אפילו השימוש בירקתי הספינה, שהיא כל הזמן הייתה אונייה, בא לומר עד כמה הוא ספון בתוך עצמו. בסדר, הוא יורד, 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 ונהיה ממש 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 איזה מין גולם כזה, שמתקרבה לו בבועה שלו, בניגוד לצד ולכיוון של האל שנמצא למעלה. בסדר, אז כשאני קוראת את זה, אני רואה שיש לו קריאה לעשות איזושהי שליחות, והוא מסרב לבצע את השליחות והולך בכיוון ההפוך, הן למקום הגיאוגרפי שנמצא באופק המזרחי, והן למקומו של האל שבאופן מטאפורי נמצא למעלה, והוא יורד, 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 יורד למטה. אוקיי? אז הוא מסרב והוא עולה על אונייה,
גדולה מאוד, והולך ונרדם, ובאמת מנתק מגע עם כל מה שקורה, וכמו שאנחנו יודעים, אלוהים לא מוכן לוותר על הדבר הזה, רודף אחריו לשם, ומטיל סער גדול, סערה על האונייה ועל הים, והאונייה חישבה להישבר, ואז המלאכים פונים אל יונה, כזכור, ואחרי שהם מטילים גורלות, יש שם שיחה, והוא בסוף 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 אומר להם, סעוני ועטילוני, נכון אל הים, אני מוכן לשלם את המחיר, אני יודע מה עשיתי, אני בורח מעם האל, אני מוכן לשלם את המחיר עבור הדבר הזה, תטילו אותי אל הים. אבל גם פה זה לא נגמר, מפני שגם כשהוא נמצא בתוך הים, אלוהים לא מוותר עליו, ופרק ב' נפתח, וימן אדוני דג גדול לבלוע את יונה, בולע לנו את האיש הזה, אנחנו נידרש לזה אחר כך, לכן אני אספר בדיחה, בסדר? לא בגלל שאני רוצה, כי אתם נראים עירניים, אני לא צריכה להעיר אתכם עכשיו, נכון? זה אני אחכה לאחר כך, אבל יש לי חבר מאוד טוב, שכשהיינו יותר צעירים ועלינו ילדים בגן, אז הוא אמר שהבת שלו חזרה יום אחד מהגן, ואמרה לו שהגננת לימדה על דג שבלה ציפור. והוא לא הבין על מה, על מה, על מה הסיפור. דג שבלה ציפור, על מה הגננת יכולה לספר? ועכשיו רק התחלנו את הגן, וחודש תשרי, קצת, כן, היה איזה כמה רגעים של הלם, עד שהוא הצליח לגלות שבעצם הגננת סיפרה כמובן את סיפורו של יונה, והילדה הבינה בדמיון שלה, שברגע שאמרו יונה, היא כבר דמיינה מה שצריך לדמיין, ועל דג שבלה, סליחה? יפה. אז זה לא, זה סיפור אמיתי, זה סיפור אמיתי. הנה, יש פה גברת שהנכדה שלה סיפרה לה את זה. אז אני אומרת לכם את זה, מפני שאנחנו נידרש לזה, אחר כך תזכרו את הציפור הזאת. בסדר? תזכרו. אבל בכל מקרה, אלוהים מזמן איזה דג גדול. אגב, שימו לב שבסיפור שלנו, זה גם יהיה לנו מאוד חשוב. אחר כך, הכל גדול. האונייה גדולה, הדג גדול, השערה גדולה, העיר גדולה, כן, הכל יהיה נורא נורא גדול, הוא יכעס נורא, היטב חי, הכל נורא, זה מין סיפור מועצם כזה שהכל קורה בו לא באופן רגיל, זה לא סתם דג, זה לא סתם אונייה, זה לא סתם שערה, זה לא סתם עיר, הכל איזה משהו נורא נורא, יוצא מגדר רגיל. אוקיי, אז יש דג גדול, הוא בולע את יונה, ויונה נמצא שם 3 ימים ו-3 לילות. וכן, זה לקח לו קצת הלם, 3 ימים ו-3 לילות, אבל הוא נזכר להתפלל, ואז הוא מתפלל בפרק ב' את התפילה, את איזה מזמור, על הצרה שהייתה לו, ועל העזרה שאלוהים עזר לו, והוא מודה, ואני בכל תודה אסבך לך. בסדר, עכשיו אני לא רוצה בדיוק, אנחנו לא נקרא את כל פרטי המזמור, ומה שאנחנו נתעסק בו עכשיו לא יהיה, האם המזמור הזה אינטגרלי לתוך הסיפור, או שהוא מזמור שלא ממש קשור, אבל כיוון שיש שם מים ותהום, ורצו מזמור, שמו אותו פה, אני לא מתעסקת עם זה בכלל. כרגע הסיפור הנתון לי, זה שיש את הסיפור של פרק א', ופרק ב' איזשהו מזמור שמישהו, שערך את הספר הזה, שכתב את הספר הזה, עורכים אחר כך, חשבו שמתאים לשים את המזמור הזה פה בפיו של יונה, בתוך הדג אחרי 3 ימים ו-3 לילות. בסדר? אני רק רוצה שנשים לב שמתוך כל המזמורים שאפשר אולי היה לבחור, גם שיונה מעצמו יכול היה לחבר, וגם אם לקחו מזמורים מוכרים, זה לא מזמור שכל כולו הוא חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מתנצל, אני מבקש סליחה, אני לא יודע מה קרה. זה ממש לא מזמור כזה. זה מזמור שמתאר את המצוקה שלו, את זה שסוף חבוש לראשו ותהום סובב אותו וכל מיני דברים קוראים לו, ואמירת תודה לאל על כך שהוא עדיין בחיים. אוקיי, ואז פרק ב' מסתיים ב"ויאמר אדוני לדג ויכה את יונה אל היבשה". אני רוצה להיות איתכם רגע אחד בנקודה הזאת של הסיפור, ואם אני תופסת נכון את יונה, שברח מעם האל, כי הוא לא רצה לקיים את השליחות. ואחרי שהוא ברח מעם האל, והאל רדף אחריו, והוא מבין שהוא צריך להיענש, הוא מוכן לקבל על עצמו את העונש, ובכל זאת הוא ניצל, אני רוצה להניח פה שיונה, כשהוא מושלך על חוף הים מתוך בטן הדג,
אומר לעצמו, ויונה לא יכול לחשוב אחרת, כנראה שאלוהים מסכים איתי. אחרת הוא לא היה מציל אותי. מפני שאני, בעולם שלי, יונה בן אמיתי, נכון? בעולם האמת שאני מאוד מאוד מקושר אליו, איש בחטאו ימות. זאת אומרת, אם עשיתי משהו לא טוב, בעולם המסודר והמאורגן שאני רוצה מולי, אני צריך למות. עכשיו, אני לא מתתי, וברור שלא מתתי באיזו השגחה מדהימה, בסדר? זאת אומרת, אלוהים רדף אחריי, ולא הרג אותי, כנראה שאלוהים מסכים איתי. פרק ג' ויהי דבר אדוני עליונה שנית למור, קום לך על נינווה העיר הגדולה וקרא אליה את הקריאה אשר אנוכי דובר אליה. הלם מוחלט. בסדר, יונה באמת לא מבין בכלל מאיפה זה בא לו, אבל שימו לב שמאוד חשוב לי שאנחנו נראה שהסיפור הזה פותח פתיחה חדשה. זאת אומרת, אם אני צריכה להסתכל על מבנה של הספר, מאוד ברור שיש לי חלק ראשון, פרק א' ב'. עניינו, ניסיונות הבריחה של יונה מעם האל, והתעקשותו של האל על יונה. נכון? כשיונה תופס את זה, שכנראה אלוהים, בהתחלה הוא חושב שהוא רוצה להעניש אותו, כי הוא לא בסדר, אבל יכול להיות שאחרי כמה זמן הוא חושב לעצמו שאלוהים מסכים איתו. ופרק ג' פותח את החצי השני של הסיפור, ששם כבר יונה לא מנסה לברוח מעמהאל בכלל. מה עניינם של פרק ג' וד'? ויכוח תיאולוגי נוקב עם האל. זאת אומרת, יונה מבין שהוא לא יכול לברוח, הוא מבין שאלוהים רודף אחריו, והוא גם מבין שאלוהים מאיזושהי סיבה באמת שלא מסתדר לו, לא הרג אותו. עכשיו, יונה חייב ליישב את הקושי הזה על דרכי ההנהגה של האל, מפני שמבחינתו זה בעיה קיומית. איך יכול להיות שאני הייתי לא בסדר ואני חי? ואיך יכול להיות שאני הולך עכשיו לנסות להשיב בתשובה את אנשי נינווה ומה יקרה שם? זה ממש, זה משהו ברמה שהוא באמת לא יכול להתקדם הלאה. הוא חייב לנסות לפתור את החידה הזאת, ולנהל שיחה מול האל וויכוח, אוקיי, עכשיו אני כבר לא אברח, אני אעמוד פנים מול פנים מולך, ואנחנו נדבר על הנקודה הזאת, אוקיי, אנחנו נשוחח עליה, מה, איך אתה מנהיג את העולם? שזה כמובן כולל גם אותי, יונה, בסדר? גם אותי, כי גם אני הייתי מוכן לשלם את המחיר, ואני לא מבין מה קרה פה. אז פרק ג' פותח פתיחה חדשה לחלק השני של הסיפור, שכמו שאני מנסה לומר, הוא נובע מהחלק הראשון, כיוון שבחלק הראשון יונה בורח מוכן לשלם את המחיר, זה לא קורה. החלק השני הוא ויכוח נוקב שיונה חייב להשיב לעצמו את התשובה. אוקיי, כן. אז יונה מבין שהוא לא יכול לברוח, הוא חייב לקיים את הציווי, אבל כמובן שהוא ינסה דרך זה להתווכח עם האל. אז יש לנו את באמת ויקום יונה, וילך הנינווה כדבר אדוני. ונינווה הייתה עיר גדולה לאלוהים, מהלך שלושת ימים, כמו שאמרנו, הכל נורא נורא גדול. ויחל יונה לבוא בעיר מהלך יום אחד, ויקרא ויאמר עוד 40 יום, ונינווה נהפכת. אני קודם כל רוצה לומר שזה חידוש מרענן בעולם הנבואות, שאומרים נבואה קצרה ומובנת. נכון? אם אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את כל ספרי הנבואה, הנביאים מדברים באריכות ועם מטאפורות ועם משלים וכל מיני דברים. ואולי, אולי צריך להגיד שזה כנראה הסוד להצלחה, מפני שיונה הוא הנביא היחיד בכל הספר הזה, שמצליח לעשות משהו עם הנבואה שלו, נכון? הוא אומר משפט, ואנשים מבינים אותו, ופועלים בהתאם. זה כמובן גם, אולי לא מקרי, שזה לא קורה מול עם ישראל. נכון? מול עם ישראל, הניסיונות להחזיר בתשובה כושלים, פעם אחר פעם, אבל פתאום שהולכים לנינווה העיר הגדולה, מספיק להגיד להם משפט, פשוט. וקורה שם דבר מדהים. זה דבר אחד שאני רוצה להגיד על עוד 40 יום ונינווה נהפכת, אבל אני גם רוצה לומר ששימו לב איזה משפט, כמה שהוא קצר ופשוט, מה הוא מצליח להחזיק בתוכו. מפני שלהגיד לנינווה, עוד 40 יום ונינווה נהפכת. באופן פשוט כמובן, איך הבנו את זה עד היום, מה זה נינווה נהפכת?
אני אהפוך אותה, מה שהיה בסדום היה קטן על מה שאני הולך לעשות פה עכשיו, נכון? לשרוף, רעידות אדמה, להפוך את הכל, ממש משהו בתרגיל. אבל זה מחזיק גם מובן של עוד 40 יום וננבה נהפכת, אתם יכולים לגמרי להפוך את ההתנהגות שלכם. סליחה? נכון? אתם יכולים לגמרי להפוך את ההתנהגות שלכם, אתם מסוגלים לזה, אתם... עכשיו זה כמובן לא המובן הפשוט, אבל שימו לב שיש פה איזה דו משמעות בנבואה הזאת, שמי שירצה להתעלות בתקווה, ביכולת, במה... הוא יכול להגיד, נביא נהפך, זה באמת אנחנו יכולים להפוך את הדברים, אנחנו... ככה נאמר בנבואה. אוקיי. עכשיו אני רוצה שאנחנו נקרא את הפסוקים הבאים שמתארים את מה שקורה עם נינווה. תזכרו, אנחנו בקריאה ממש פשוטה של הספר הזה. אין לא מתעסק שום דבר, יש שני חלקים, חלק ראשון, חלק שני, ממש חוזר, אותו דבר, חלק הראשון, היה לו עניין אחד. אני רוצה לקרוא את מה שקרה לאנשי נינווה, ואני רוצה שננסה להקשיב מתוך הפסוקים מה דעתנו על מעשיהם של אנשי נינווה. בסדר, האם הכתוב... כותב את זה בהערכה עצומה או בסימני שאלה. בוא נראה מה הוא כותב. פסוק ה' ויאמינו אנשי נינווה באלוהים ויקראו צום וילבשו שקים מגדולם ועד קטנם ויגע הדבר אל מלך נינווה ויקום מכיסאו ויעבר הדרתו מעליו ויחס שק וישב על האפר ויזעק ויאמר בנינווה מטעם המלך וגדוליו לאמור האדם והבהמה והבקר והצאן ויטמאו מאומה על יראו מים על ישתו ויתכסו שקים האדם והבהמה ויקראו אל אלוהים בחוזקה וישובו איש מדרכו הרעה ומן החמאס אשר בכפיהם מי יודע ישוב וניחם האלוהים ושב מחרון אפו ולא נובד ואפילו אני אקרא את הפסוק האחרון וירא אלוהים את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם ולא עשה. אוקיי. אז מצד אחד, אני רוצה לומר שנפשי יוצאת אל אנשי נינווה. אני באמת מתפעלת מאוד. זה לא יאומן, הם מאמינים. הם קוראים צום, הם לובשים שקים, כולם. אגב, אף אחד לא אמר להם לעשות את זה. זה התעוררות מהעם, אתם יודעים, התעוררות הדלטטה. קודם כל מלמטה הם עושים את זה, והם מתנהגים ככה, וזה באמת נפלא. ורק אז הם מגיע אל המלך, ואז הוא משתמש בכוח השלטון שלו, והיכולת שלו לתת להם צווים, והוא קם מכיסאו, וגם הוא מסיר את הדרתו, וגם הוא לובש שק, והוא יושב על האפר, באמת, מהפך. מה שהמלך הזה מרגיש, ועוד הוא מבקש מכולם, האדם, הבהמה, הבקר והצאן, לא לאכול, זאת אומרת, כולם עכשיו אנחנו נהיה באיזה אווירת תענית, ואנחנו לא רק לא נאכל, אנחנו גם כולנו נלבש שקים, האדם והבהמה, ואנחנו נקרא לאלוהים בחוזקה, ונשוב איש מדרכו הרעה, ומן החמאס אשר בכפיהם, ואולי, אולי, אולי, אנחנו גם לא בטוחים, אבל אולי זה יעזור לנו שאלוהים לא יכעס עלינו. ובסוף כתוב כמובן, שאלוהים רואה את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה. זאת אומרת, אני מלאת התפעלות על הדבר הזה. איזה, באמת איזה עיר, זה לא יאומן, הלוואי שעיר, כפר קטן בעם ישראל היה עושה דבר כזה. ונינווה, העיר הגדולה עושה את זה. מדהים. אבל כמובן שאני יכולה להיות קצת יותר סקפטית, נכון? ולקרוא את הפסוקים ולהגיד, עם כל הרצון שלי ללכת עם זה, יש משהו בתיאור הגרוטסקי הזה, שנראה כאילו over performance כזה, כי אתם עושים פה איזו הצגה שלא תאמן. מה זה הדבר הזה שכולם לובשים צום? מה זה כולם לובשים צום? אתם מלבישים גם את הבהמות שלכם בשקים, לובשים שקים. זאת אומרת, מי צריך להלביש כבשה בשק? אבל אתם כל כך תיאטרלים, הכל כל כך, כמו המחזמר שיש פה למטה בטח, הכל כזה תיאטרלי וכל כך הצגתי, ואתם כל כך עושים את הכל כדי להראות, אז הם גם לא אוכלים, שגם בכלל מה אתם צריכים לא לתת להם לאכול, הם גם לא אוכלים, וגם אתם מלבשים אותם שק, וגם כולם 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 עושים את הדבר הזה, ואיזה מין תחושה שאתם רוצים שהעיר תראה
אבלה, או כן, אבל בצורה מוגזמת, מוגזמת. וגם תראו איך כתוב, ויקראו אל אלוהים בחוזקה, שאני יכולה מאוד להתפעל, אבל אני גם יכולה לומר, זה חלק מהצגת התיאטרון שהם עושים פה. אם אני רוצה קצת לחזק את דבריי, קצת, קצת, אתם יודעים, אני יכולה להשתמש בפסוקים מיואל שהבאתי לכם אותם, לדעתי הם נמצאים בעמוד האחרון שלכם. נכון? אני צודקת? הפסוקים האחרונים ביואל הם נמצאים, כן, בעמוד 3 למטה. תראו איך יואל קורא לתענית ותשמעו איך, כמה זה דומה למה שאנחנו קוראים בנינווה, אבל כמה זה שונה. וגם אתה, נאום אדוני, שובו עדי בכל לבבכם, ובצום ובבכי ובמספד, וקראו לבבכם ועל בגדכם. מה, כאילו חבל על הבגדים. תעשו עבודה פנימית. ושובו לאדוני אלוהיכם, כי חנון ורחום הוא, ערך אפיים ורב חסד וניחם על הרעה. תכף נדבר על זה שיואל מאוד דומה במובן הזה למה שיונה יתיח באלוהים. מבחינת יואל זה יתרון, אבל יונה מאוד יכעס על זה וניחם על הרעה. מי יודע ישוב וניחם וישיר אחריו ברכה וכו' וכו'. אוקיי? אז יואל משתמש בביטויים מאוד מאוד דומים, אבל שימו לב איך הוא מדגיש את המרכז הכובד. אוקיי? מרכז הכובד צריך להיות הלב שלכם, אתם, ההתבוננות מול האל. ונדמה שאנשי נינווה איבדו את מרכז הכובד הזה. הם כולם והכל ביחד, והם לא, הם מגששים באפלה בשביל לעשות את זה כל כך תיאטרלי והכל. אוקיי. אבל אלוהים רואה את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרע, והינחם. וירא אל יונה רעה גדולה ואיחר לו. אוקיי, יונה מסתכל, והוא לא קונה את ההצגה הזאת, בסדר? והוא, זה מאוד מכעיס אותו. עכשיו, שימו לב, זה ממש הופך להיות קריטי ליונה. מפני שאנחנו אמרנו שאנחנו יכולים לעשות פה פרשנות מתשובת אנשי נינווה. האם ככה, האם ככה, מה הם רוצים? ויונה חושב לעצמו שאלוהים, כיוון שוינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם, אלוהים קנה את התשובה הלא אמיתית הזאת. בסדר? את הפייק תשובה הזאת. את ההצגה. ולכן הוא ניחם על הרעה. זה מה שיונה חושב. ולכן אם הוא רק יחכה עוד קצת, עוד טיפה, הוא גם מאוד כועס, נכון? הוא רק יחכה עוד קצת, הוא יראה לאלוהים שזה לא תשובה אמיתית, ולכן אלוהים יהיה איתו. תזכרו שכל הזמן הוויכוח הזה הוא ויכוח תיאולוגי להראות לאלוהים שהוא צריך להיות איתו. שברור שמה צריך להיות פה, שאמת זה אמת. אם אני חטאתי, אני צריך למות, אני לא כך מבין למה לא הרגת אותי, אז כנראה שבעומק הלב שלך אתה יודע שאני צודק. ועכשיו אני הולך להחזיר בתשובה את אנשי נינווה, כמו שציווית עליי, ואתה קונה את התשובה שלהם, אבל זה בגלל שאתה לא מבין. ואם רק נחכה מספיק זמן ואתה תראה שאנשי נינווה לא באמת חזרו בתשובה, אתה תסכים שלא צריך להינחם על הרעה. זה מה שיונה חושב. עכשיו, זה, אני חושבת, הטעות הכי גדולה של יונה, כמו שנראה עוד רגע, מפני ש... והנה הנקודה בפשטי המקראות של הספר הזה, אלוהים רואה את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה ווינחם, לכם על הרעה, לא בגלל שהוא משלה את עצמו, שהתשובה של אנשי נינווה היא תשובה מוחלטת, אמיתית, עמוקה, אלא בגלל שאלוהים מוכן לקבל חלקיות, ממוצע, אנושיות, תשובה שהיא תחילה תהליך, תהליך זמני, רצון לעשות משהו. אלוהים לא עומד ומחכה שם לתפוס אותם. מבחינתו זה בסדר. הם קראו את הבגדים, הם לבשו שק, הם קראו צום, הם עשו דברים, הם קראו אליו. אני לא משלה את עצמי שזה הדבר הכי אמיתי שיכול להיות והכי עמוק, אבל זה מספיק לי. מפני שאלוהים של ספר יונה, זאת אומרת, אנחנו מדברת על האלוהים הזה, מה הוא עבר מספר בראשית עד ספר יונה, הוא עובר תהליך יפה. אבל אלוהים של ספר יונה אומר, אני מסתפק גם באנושיות.
ואני רוצה להשתמש בעוד מילה, בעצם מה שאלוהים אומר פה, זה יש בי חמלה. יש בי חמלה לאנושות, ליצורים, ובשם החמלה הזאת, אני מסוגל לראות גם דברים חלקיים כדברים מספקים. אבל ליונה אין את זה, ולכן הוא יושב שם. ובואו נקרא רגע את פרק ד' ונראה איך אלוהים מנסה להעביר את יונה את התהליך הזה. והתפלל אדוני ויאמר, אנא אדוני אלו זה דברי עד היותי על אדמתי, על כן קידמתי לברוח תרשישה, כי ידעתי כי אתה אל חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד. אוקיי, כולנו הרגע אמרנו את י"ג מידות בתפילה. והוא אומר, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, וכמובן הוא לא יכול להגיד את המילה אמת. זה פשוט לא שייך, אתה לא, אתה פשוט, הרבה דברים אפשר להגיד עליך, תכונת האמת זה לא תכונה שממש מאפיינת אותך. אז מניחה לרע, זה מה שאתה. בסדר, אני לא יכול לעשות שקר בנפשי, אני איש של אמת, יונה בן אמיתי. ואתה, אדוני, קח נא את נפשי ממני כי טוב מותי מחיי. למה יונה רוצה למות כי טוב נפשי מחיי? בגלל ויכוח אידיאולוגי, נכון? יונה בעצם במשפט הזה אומר, אני אידיאולוג. ואני לא מוכן לוותר על אידיאולוגיות. אני איש של אמת, ואני מוכן למות בשביל האידיאולוגיות האלה. אגב, אני כבר הייתי מוכן למות בפרק א' בשביל האידיאולוגיות האלה, ועל אתם איזושהי סיבה לא הרגת אותי. אז אני מוכן שוב למות בשביל האידיאולוגיות האלה. אני עד הסוף עם הדבר הזה. אתה לא בסדר. ואני רוצה למות. אני גם בעולם כזה מבולגן, אני לא מסוגל להמשיך לחיות. אוקיי, ואלוהים מנהל אותו שהיא שיחה, והוא יושב, ואז אלוהים, וימן אדוני אלוהים כי קיון, כן, בפסוק ו' בפרק ד', ויעל מעל יונה להיות צל על ראשו, להציל לו מרעתו, וישמח יונה על הקיקיון שמחה גדולה. אני, שוב, סליחה, אבל אני שוב רוצה להדגיש לכם כמה הכל גדול. בסדר, הוא כועס בגדול, הוא שמח בגדול, עד עיר גדול, אוקיי. זה אין חשוב בשביל להגיד משהו על הסימבוליקה. אז הוא שמח שמחה גדולה על הקיקיון הזה. וימן האלוהים תולעת. בעלות, או האלוהים עובד פה מאוד מאוד קשה. שימו לב, הוא כל שנייה מזמן עוד משהו ליונה, כי זה מאוד מאוד חשוב לו ללמד את האיש הזה, את השיעור. וימן האלוהים תולעת בעלות השחר למחרת, ותח את הקיקיון ויבש. וכזרוח השמש, וימן אלוהים, אוקיי? לא, כל הזמן עוד דברים. וימן אלוהים רוח קדים חרישית, ותח השמש על ראש יונה, והתעלף, שימו לב. וישאל את נפשו למות, ויאמר טוב מותי מחיי. למה עכשיו הוא רוצה למות? כי חם לו. כי הוא מזיע. זה מדהים. הבן אדם לפני 24 שעות היה מוכן למות בשם אידיאולוגיות. ולא עוברות 24 שעות, וחם לו והוא גם רוצה למות. עכשיו, אני לא חושבת שיונה יש לו איזו משאלת מוות כמוסה. אני חושבת שאלוהים רצה להראות לו יונה, יונה, תקשיב רגע, רק רגע. אפילו אתה, האידיאולוג הגדול, שמוכן בשם האידיאולוגיות לקפוץ לתוך הים, וסטוני והטילוני, והכל אתה מוכן, בסוף אתה בן אדם שצריך צל, וכשחם לך זה בלתי נסבל. מפני שיש לך צרכים פיזיים, והם מאוד מאוד חשובים, מפני שאתה אנושי. ואתה צריך להיות גם עם חמלה על עצמך. זה דבר ראשון, חמלה על עצמך, שאתה בן אדם. טועה, חם לו, צמא, פשוט בן אדם. וכמובן שאני מקווה, ככה אומר האל, שזה גם יעורר בך חמלה כלפי הברואים. אבל אני האל, וזה מה שיגיד האל בסוף, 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 אני לא אחוס על ננווה העיר הגדולה אשר יש בה הרבה משתים עשר ריבו אדם אשר לא ידע בין ימינו לשמאלו ובהמה רבה. הכל עניין של חמלה פה ושאני חס. מה אתה חושב שאני מדדתי את זה בדיוקים של עד הסוף כן או לא? אני פשוט חס עליהם. המילה היא חמלה. ואני רוצה להראות לך יונה שגם אתה זקוק לחמלה. אתה גם לא יכול לחיות מאידיאולוגיות. אתה צריך חמלה לעצמך ולאנושות. זאת אומרת, ספר יונה באמת בקריאה, אתם יודעים, אני התמסרתי לסיפור, ואמרתי, אוקיי, יש פה שליחות, לא יצא לפועל כי הבן אדם ברח, שליחות מחדש, מאוד ברור, פתחנו את החלק השני, והוא מאוד דומיננטי בו הוויכוח בין יונה לבין האל, ומה שאני למדתי מהסיפור, כן, אני עכשיו מסכמת למורה מה למדתי מהסיפור, שצריך חמלה. בסדר, זה מה שלמדתי. אוקיי, אבל עכשיו אני רוצה
לטעון שזה לא יכול להספיק. בסדר? מפני... כן, כן, אין חמלה, אפשר להכניס שם סל של, של, באמת של תכונות שכאלה, אבל כשאני אומרת שזה לא מספיק, אני מתכוונת שיש כמה דברים בסיפור שגורמים לי לחשוב שהסיפור הזה לא יכול להיקרא רק באופן פשוט. צריך להבין בו כמה דברים יותר ככה סימבוליים. אני אתחיל פשוט מההתחלה. תראו, ספר יונה נמצא בתוך תרי עשר, בתוך קובץ נבואות. אבל הוא לא ספר ככל ספרי הנבואות שמקיפים אותו. הוא סיפור. נכון? הוא נרטיב בכלל. אבל הנבואה שיונה מוציא מהפה היא חצי משפט. זה כל הדבר. עוד, כמו שאמרנו, עוד 40 יום, ונבנה פחת. תשבו את זה, אפילו עובדיה, שזה פרק, אבל כל הפרק זה נבואה, נכון? חזון עובדיה, יש לו חזון. מה הוא רוצה להגיד? אין פה סיפורים. אנחנו נמצאים בתוך אזור של נבואות. אז כשאני קוראת את זה, אני קודם כל שואלת את עצמי, מה עושה סיפור של נביא, גם, מה זה, זה כאן סיפור של שליח האל, בתוך קובץ נבואות. ואני מתחילה לחשוב לעצמי, שאולי כל הסיפור הזה, הוא הנבואה. זאת אומרת, בעצם זה ששותלים אותו בתוך קובץ הנבואות, בא האורך ורוצה לומר לי, הנה נבואה. בסדר? הנה המטאפורה הגדולה. הנה המשלים הגדולים שהנביאים משתמשים. זה לא רק המשפט עוד 40 יום וננבה נהפכת, אלא כל מה שאתם הולכים לקרוא עכשיו, אתם צריכים להבין את זה ולפרש את זה בתוך העולם של הפואטיקה המקראית, של הנבואה, של חזונות, של... וכן הלאה. אוקיי. אז זה דבר ראשון. הדבר השני שככה מעורר את תשומת ליבי מאוד חזק, זה אתר הבריחה של הגיבור שלנו. בדרך כלל הגיבורים המקראיים, לאן הם בורחים? למדבר. אנחנו גיבורים שבורחים למדבריות, ושם אנחנו נמצאים. עכשיו, מה קורה במדבר כמובן? פוגשים את האל. נכון? במדבר פוגשים את האל. הגיבורים שלנו בורחים הרבה פעמים כדי לפגוש את האל, וגם אם הם לא יודעים, הם יפגשו את האל במדבר. אז לכן מאוד ברור שהנביא הזה, האדם הזה יונה, שרוצה לברוח מעם האל, לא יברח למדבר, כי הוא יודע, זה מאוד מסוכן. שם נפגשים פתאום עם אל. אתה הולך פתאום, אתה רואה שיח בוער באש, והאל מתחיל לדבר איתך שם. או שאתה הולך ואתה... כל מיני דברים קורים במדבר, האל נמצא שם, אז אני אברח לא למדבר. אבל זה לא סתם שהוא בורח לא למדבר, הוא בורח בתוך אונייה גדולה לים, ובסוף גם הוא מפגוש דג גדול. ובעולם הקדום, וגם בתוך העולם המקראי, תכף נראה, האזור הזה של הים הגדול, והמפלצות ששוכנות בו, לא משנה אם זה תנין, או נחש בריח, או הלוויתן הגדול, כל מיני יצורים שנמצאים שם, והים כמובן בעצמו, זה האזור הכאוטי של אויבי האל שנאבקים בו, והוא נאבק בהם, וכמובן בסיפור המקראי שלנו יהיה ניצחון גדול, אבל יש שם משהו מפחיד ומאיים, ומערער את הסדר של הבריאה, מערער, קורא תיגר על האל בעצמו. בואו נראה, שמתי לכם ממש כמה פסוקים מתוך הרבה מאוד דברים אחרים. אז זה נמצא לנו בעמוד 2, בעמוד השני. אז תראו, יש לנו את זה כמובן בתהילים. אתה מושל בגאות הים, בסוג עליו אתה תשבחם, אולי צריך לקרוא פה תשברם, אבל תראו את התמונה שיש פה של ים שמתנפל כל הזמן על החוף וחוזר, מתנפל על החוף וחוזר. זאת אומרת, כל מי שעומד מול הים מרגיש שבאופן סימבולי הים מנסה להשתלט על היבשה וחוזר, נסוג לאחור מאיזושהי סיבה, ושוב מנסה להשתלט ונסוג לאחר. זה כמובן גם, אנחנו יודעים שהים הזה עורר הרבה מאוד פחדים קמאיים בעולם הקדום, גם היום אגב, מי שראה אי פעם, משהו שדומה לצונמי, מבין את העוצמות של המים ואת האימה שיש מול הדבר הזה, שמשום מקום זה מתנפל עליך וסוחף הכל ביחד. אז
אז תהילים ותהילים פרק ק"ד שיתאר את הבריאה, וממש תראו איך המים בפסוק ז' מן גערתך ינוסון, מן כל רעמך יחפזון, יעלו ערים ירדו בקעות, אל מקום זה יסת עליהם. גבול שמת, בל יעברון, בל ישובון לחסות הארץ. האל ברוב טובו, ומספיק את האל שלנו כמובן הגערה והכל, זאת אומרת הוא כל כך מאיים ומפחיד, שמספיק שהוא יגיד לכוחות הנוראים האלה, עד כאן תבוא, תכף נראה, עד פה תבוא ולא תוסיף, אז הים והאגמים והמים נשארים שם. וזה מה שיהיה לנו גם באיוב פרק למד ח', תראו איך הוא שם בריח ודלתיים, יסך בדלתיים ים, בפסוק י' ואומר, עד פה תבוא ולא תוסיף, ופה ישית בגאון גליך. אני האל שם את הגבול, את הטריטוריה שלך. אתה תהיה בים וביבשה, שיהיה פה סדר. עכשיו, זה לא רק הים כמובן, זה גם המפלצות ששוכנות בו. והנה איוב, שמתלונן לפני האל, למה האל מתעלל בו, ולמה הוא ככה מתנהג אליו בצורה רעה, אז הוא אומר בפרק ז', הים אני עם תנין, כי תשים עליי משמר. זאת אומרת, ברור שאתה שם משמר על ים ותנין, כי הם מאיימים, אבל אני לא מאיים עליך. אני לא רוצה לעשות לך שום דבר. וכמובן, בתהילים פרק עין ד', אתה פוררת באוזך ים, שיברת ראשי תנינים על המים, ריצצת ראשי לוויתן. אוקיי, אתם רואים כמה האל נלחם וניצח את החיות האלה. אם תחשבו איך בראשית פרק א' מתאר את הבריאה, מבין כל החיות שהוא צריך לתאר, מה חשוב לו לומר, ועברה אלוהים את התנינים הגדולים, נכון? הגדולים? כתוב שם את התנינים הגדולים? למה מכל החיות להגיד דווקא תנינים? ברור, למה? כי התנינים זה מסמל את כל מפלצות הים האלה, שבכל התרבויות יש להם המון כוח מול האל, ואיזה קרב מתמשך ולא נגמר. אז למה אני מביאה לכם את כל זה? מפני שבהליכתו של יונה אל הים, באופן סימבולי, זה לא סתם לברוח, טוב, אני צריך מזרחה, אני אלך מערבה. באופן עמוק, יונה מצטרף פה לאויבי האל, הוא חוצה את הקווים. נכון, הוא אומר, אני אהיה חלק מהם, ובכלל אני הולך להיות בתוך עולם כאוטי, מפני שאתה מייצר פה כזאת כאוטיות בעולם שבלתי נסבלת, שאני, אוקיי, הבנתי, אז אתה בעצם בעד כאוס מוחלט, אני הולך לתוך הים, הולך לתוך הסערה הזאת, אולי אפילו אני אצליח לגייס אותם לעזרתי מולך, בסדר, אולי אם יצליח, אולי לא תצליח לרדוף אחריי לשם, ואם תרדוף אחריי, אולי כמובן ננצח אותך. כמובן שהסיפור לועג לזה, כי כתוב שאלוהים עושה את השר הגדול, נכון? ואלוהים מביא את הדג הגדול. זאת אומרת, אלוהים עושה הכל, שלא יהיו פה אי-הבנות, מבחינת הקוראים של הסיפור, אבל שוב, אם אני נמצאת בעולם של מטאפורות וסמלים, ומסרים ציוריים שנמצאים בתוך הסיפור הזה, אז אפילו שיונה יגיד באונייה, יגיד, שהוא יראה את אלוהים אשר עשה את הים ואת היבשה, כביכול הוא לגמרי מבין את הסיפור, ההליכה שלו אל הים, והסעוני והטילוני אל הים, יש באיזושהי אמירה סימבולית שאני רוצה להיות חלק מהכוחות, מהדבר שהכי קרוב להילחם עם האל. בסדר? גם אם הוא לא הצליח בסוף, אבל יש משהו שם שאיים על האל, שהאל היה צריך לשים לו גבול, שכולנו מפחדים ממנו, אני רוצה להיות שם. ככה אני בורח מאימא האל. ואז כמובן גם הדג הגדול שבולע אותו. פה אני מגיעה לדבר השלישי. זאת אומרת, הדבר הראשון שעורר אותי להגיד שיש פה עולם של סימבוליקה, זה שהספר הזה נטוע בתוך נבואות, והוא עצמו סיפור. אז אני רוצה ליישב את ההקשר. הדבר השני שהביא אותי לקרוא סימבוליקה, וגם כבר נתתי לתוכן, זה לא סתם שיש פה איזה סימבוליקה, אלא נתתי תוכן לסמליות פה, זה הבריחה כמובן אל הים וההופעה של הדג, אבל הדבר השלישי ואולי הכי בולט שקוראים את הספר הזה, זה איזה מין סיפור על דג שבולע אדם. זאת אומרת, זה לא ז'אנר. אנחנו לא מספרים סיפורים כאלה פה.
כאלה, כן, פילים של מישהו שנמצא שלושה ימים, שלושה לילות, בתוך דג, ואז הדג מקיא אותו. זה לא קשור. זה קשור לסדרת פינוקיו, נכון? זה לא קשור לסדרת התנך. זה לא ז'אנר. אנחנו לא מספרים את הסיפורים האלה. מאיפה זה הגיע בכלל? אז כשאני קוראת את זה, אני אומרת לעצמי, וואו, יש פה איזה מטאפורה, יש פה איזה סמל, יש פה איזה רעיון עצום שאנחנו מספרים, ואני רוצה עוד לחזק את זה, מפני שהסמל של העיר נינווה, בכתב האשורי הקדום, זה דג בתוך משבצת. אז תראו איזה סמל גדול יש פה שהדג בולע את יונה, שנינווה הזאת בולעת את יונה, נכון? השליחות הזאת, המקום הזה בולע את יונה, הוא לא יכול להתחמק מזה. הוא נמצא בתוך נינווה, הוא לא יכול לצאת מזה בכלל. הוא נמצא בתוך הדג. זה הוא. כן, שלא לדבר על יונה ונינווה, אתם שומעים פה כמה זה דומה גם, ועל אולי אפילו, כיוון שהספר הזה ספר קצת מאוחר, תרצו את נונה, שזה דג בארמית. יש פה כל כך הרבה סמלים שקשורים לדג ולנווה וליונה. והדג הזה בולע את האיש הזה, את יונה בעצמו. אם כבר הזכרתי את נינווה, אני רוצה לומר עוד משהו שבקשר לסמליות שבזה. הרי כשאנחנו קוראים סיפור על קום לחל נינווה, בהקשר המקראי, זה צריך מיד להקפיץ את כולנו, מפני שמה היא נינווה? נינווה היא עיר הבירה של אשור, האימפריה הגדולה, שבשנת 721 הגלתה את כל ממלכת ישראל. נכון? את כל ממלכת הצפון, את מלכות שומרון, את עשרת השבטים, לפי הסיפור המקראי. מה השאירו פה? ממלכת יהודה זה משהו, זה קטנטני, זה בכלל שום דבר. בסדר, זה ירושלים והכל, אבל עיקר עיקרו של, לפי הסיפור המקראי, של העם הזה שגר בממלכת הצפון, הוא גלה ונעלם, ואנחנו לא יודעים אפילו איפה הוא. אז נינווה הזאת, אליה צריך ללכת יונה, ואין פה שום אזכור בסיפור למה המשמעות של זה. אגב, מי כמובן ראה את זה, וזה מיד הקפיץ אותו למשמעות הגדולה של הסיפור, וכמובן חז"ל, כן? הם ראו את זה, הם קוראים את זה ואומרים, ברור לנו למה יונה לא הולך. כי מה פתאום שהוא ילך לחזק את נינווה, כשהוא יודע, כי הוא נביא, כמובן, שהיא תשמיד את ישראל. הוא לא רוצה, הוא רוצה שהיא תושמד, ושהיא לא תשמיד את ישראל. שזה יפה מבחינת חז"ל, לקשר את הכל, לכל המהלך ההיסטורי, אבל זה מאוד מעניין שהסיפור עצמו לא מתעסק בזה בכלל. הסיפור עצמו רוצה לקחת את נינווה כעיר גדולה, סמל לעיר ענקית שנמצאת במזרח ולא במערב, ואז אתה תלך למערב ויהיה פה סמל גדול, והדג הזה, אנחנו רוצים לדבר בעצם על שליחות להחזיר בתשובה עיר מאוד מאוד גדולה. אז עכשיו הדג הזה בולע את יונה, ואני רוצה לנסות להבין מה המשמעות של הבליעה הזאת, ובשביל זה אני רוצה לקחת אתכם רגע לעוד סיפור שספר יונה מהדהד באופן מאוד מאוד חזק. וזה כמובן, ברגע שאני אגיד את זה, אתם מיד תריצו לכם במוח את כל ההקשרים האפשריים, בתוך המקרא כמובן, זה כמובן סיפור נוח והמבול. נכון, בשני הסיפורים מדובר על הצפת מים, זאת אומרת, אנחנו נמצאים בסביבה מאוד מאוד סוערת של מים. ובשני הסיפורים יש לנו תיבה או אונייה ואחר כך דג, שמציל את מי שאנחנו רוצים להציל מהכיליון הזה על ידי המים, נכון? וכמובן האל הוא זה שנותן את המים. גם עניינים לשוניים יש מאוד מאוד דומים. פה יש 40 יום, ופה יש 40 יום, ופה יש חמאס, ופה יש חמאס. ובסיפור המבול, כשנוח יוצא מהמבול, הוא מקבל שוב את הציווי שנאמר כבר בפרק א', פרו ורבו, מילאו את הארץ, זאת אומרת, אחרי היציאה מהאזור המוגן הזה, שעטוף כולו במים, יש ציווי שהוא ציווי מחדש של ציווי שכבר נאמר לאנושות קודם. וגם אצלנו, כשנוח יונה מושלח מהדג, הוא מקבל שוב את הציווי שכבר הוא קיבל בפרק א', וצריך להתחיל הכל מההתחלה. וכמובן לא נשכח את
יונה, שיש לנו בנוח יונה שמשולחת מהטבעה, ואצלנו לגיבור, אפלה ופלה, קוראים יונה. אולי בשביל לעשות לנו את ההקשרים האלה, בין הסיפור של המבול לבין הסיפור שלנו. אוקיי, אז זה מאוד יפה שזה קשור. אגב, הנה אני מגיעה רגע לדמותו של האל, הייתי יכולה גם להסתפק ולהגיד, הקישור בין הסיפורים נעשה, ולו בשביל לעקוב אחרי אישיותו המופלאה של האל בתנך, כי בסיפור המבול, האל שלנו הוא אל מאוד מאוד כועס, נכון? הוא רואה מה שבני האדם עושים, והוא אומר, אני משמיד פה את הכל. הכל אני משמיד, אני אשר אכניס דגימות לתוך הטבע, ונתחיל הכל מההתחלה, אז אי אפשר להמשיך איתם, והוא צריך אחר כך את הקשת שתזכיר לו כל הזמן שהוא יתחיל לחוס, כלומר תרגיע אותו ותגיד לו, לא, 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 הבטחת, לא ממש, בוא. אז האל הכועס הזה של סיפור המבול, עוברות השנים, דור בא ודור הולך, ואנחנו מתקדמים ומתקדמים ומתקדמים, מגיעים לספר יונה, ותראו איזה אל אנחנו פוגשים. אל מלא חמלה לאנושות. אל מלא רחמים, סליחה על הביטוי, נכון? אבל באמת אל מלא רחמים. ולהפך, בן האדם, יונה, הוא זה שעומד שם ואומר, מה פתאום, הכל צריך להיות עד הסוף, מדויק, זה לא אמיתי, בוא, אנחנו זה. והאל צריך להרגיע אותו, להגיד, חביבי, אני כבר ראיתי הרבה דברים בחיי, נכון? אני גם הייתי כזה פעם. ראיתי הרבה דברים בחיי, והיום עם רום העמדי, גילי וההיסטוריה שעברה עליי, אני יכול לומר לך, יונה יקר, שצריך חמלה בעולם. צריך חמלה ואני חומל, ובוא נהיה חומלים. אז זה באמת, ולו בשביל זה אפשר היה לעשות את ההשוואה ולומר, תראו מה שאנחנו למדים מפה, שבאמת אולי באופן אינטואיטיבי אנחנו נורא נורא כועסים, אבל בואו נעבור איזשהו תהליך. אם הקדוש ברוך הוא הצליח לעבור תהליך, בוודאי שגם, אני כמובן לא רוצה להרגיס פה אף אחד, בסדר, הקדוש ברוך הוא לא הצליח, זה הסיפור המקראי ככה יצר לנו, והקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב לבריאותיו, והסיפור סיפר עליו בסיפור נוח שהוא כועס מאוד, והראה לנו אחר כך בספר יונה דמות אחרת שלו, שאיתה אנחנו נמשיך הלאה. אז ההשוואה הזאת באמת מדהימה, אבל אני רוצה לקחת אתכם לנקודה מאוד חשובה בהשוואה הזאת, והיא מה תפקיד, או באופן מטאפורי וסימבולי, האזור הסגור הזה שאנחנו נמצאים בו, מה הוא משמש בסיפור? אז בסיפור המבול אני יכולה ממש בקלות לומר, שיש פה מטאפורה ענקית של רחם, שעטוף במים, ונכנסים אליו זכר ונקבה, נכון? ביצית וזרע, זכר ונקבה מכל מה שהיה קודם. והם עוברים שם איזה תהליך הריון מאוד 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 ארוך, ואז תהיה ירידת המים ככה ישקעו, והטבע תיפתח, הרחם הזה ייפתח, והאנושות תיוולד מחדש. זה בעצם לידה מחדש של הקוסמוס. אנחנו לא מתחילים משהו בדף חלק, אנחנו יולדים את העולם הזה מחדש, מגיע לעולם הזה להיוולד מחדש וככה לצאת החוצה בתהליך לידה מפואר באמת, שאלוהים הוא מיילדת עצומה פה, שמיילד את העולם הזה מחדש מתוך הטבע. אגב, אוטוטו אנחנו נהיה בפרשת נוח, כי אנחנו נתחיל את הכל מההתחלה, נכון, אחרי שמחת תורה, ומי מכם שאוהב ככה, או אוהבת לקרוא את רש"י, אתם תתקלו ברש"י מאוד משונה, על 40 יום שהמבול לוקח, כן, 40 יום, אומר רש"י, 40 יום כנגד יצירת הוולד. ומי שקורא את הרש"י הזה, באמת לא מבין מאיפה רש"י הביא את המשפט הזה, וכאילו, רש"י יושב לו בית המדרש, מה קשור 40 יום כנגד יצירת הוולד? אבל אני חושבת שרש"י ראה, בסיפור הזה הוא הרגיש מכל הסמלים של זכר ונקבה ותיבה סגורה ומים, הרגיש שיש פה משהו שקשור ללידה, שקשור לרחם, שקשור ליצירת ולד. ולכן הוא אומר, כנגד יצירת הוולד, במבול. אוקיי, אז יש לנו את סיפור המבול שזה לידה מחדש של הקוסמוס, ואני חושבת שספר יונה הולך ממש במוטיב הזה ומספר את סיפור לידתו מחדש של היחיד. כן, של האדם הפרטי. הנה יונה,
שנזרק לתוך המים הגדולים האלה, ונמצא בתוך חלל סגור עטוף במים, ותכף, תכף, תכף הוא ייוולד מחדש, ותינתן לו כמובן האופציה השנייה, הנוספת, למלא את תפקידו כמו שצריך. וזה דבר נפלא, אלה מכם שלא נעים לי לחזור על זה, אלה מכם שמלווים אותי פה בכל מיני שיעורים, יודעים שאני מאוד אוהבת את מוטיב הלידה. מה זה אוהבת? אני פשוט, אין לי מה לומר אלא שזה נמצא פה, אני פשוט, זה מה שאני קוראת פה. שיש במקרא מוטיב לידה מחדש ששוזר בהתחלה את הקוסמוס, שזה סיפור נוח והמבול, הקוסמוס כולו נולד מחדש. ואחר כך יש לנו סיפור לידה מחדש, של העם, עם ישראל, שזה הסיפור במצרים, שהוא לגמרי משתמש בכל המוטיבים של אדם מחדש, כן, ירידה למצרים בעקבות הזרע, גדילה שם, בתוך האם הפונדקאית הגדולה של מצרים, והמכות והזעקות של היולדת הזאת, מצרים, שרוצה, לא רוצה להשתחרר מהתינוק הזה שהיא לא ממש, שלה, אבל לא ממש שלה, וכמובן רגע הלידה עצמו, שזה משיכת המשקופים בדם, וההליכה בתוך תעלת הלידה, וירידת המים, חציית ים סוף, יש פה סיפור שלם, של לידה, אמיתית, אמיתית, העם הזה באמת נולד, יש לו סיפור לידה מחדש, מה שכמובן יכול להסביר מאוד יפה, את הסיפורים בספר שמות של בחיות למים ולאוכל, כמו תינוק, וכמובן תגובתו של האל לתינוק הזה היא, סבבה, קח מים, קח אוכל, כי זה מה שמצופה מתינוק, וזה מה שהאל עושה, אבל אם נמשיך לקרוא אחר כך לספר במדבר, אנחנו נראה שאותם בקשות של מים ושל אוכל נענות על ידי האל בכעס, בעונשים, ומי שקורא את זה לא מבין מה קרה, הרי לפני רגע הם ביקשו את זה בספר שמות, הכל היה בסדר גמור, מה קרה? ואני חושבת שאם ממש נתמסר למטאפורת הלידה ונראה את היצור הזה של עם ישראל כאיזה פרסונה גדולה, אז באמת כשהוא קטן זה מה שמבקשים. אבל כשהתבגר הדבר הזה ונהיה בספר במדבר כבר טינג'ר שכזה, אתה לא יכול להיכנס למטבח ולבכות ולצעוק שאתה רוצה אוכל ומים. או שתכין לעצמך. וגם כשאחרי שאתה מכין, ואחרי שאני מכינה, תנקה אחריך, יש דרישות אחרות. וכשאתם לא עושים את זה, האל מאוד מאוד כועס. אז זה סיפור לידה מאוד רציני. אז יש לנו סיפור לידה של הקוסמוס, וסיפור לידה מחדש של האומה, ויש פה סיפור לידה מחדש של היחיד. גם האדם היחיד, יונה, כמסמל את זה, נולד מחדש. ניתנת לו האופציה הזאת, וזה באמת נהדר שהכל נמצא פה, המים וההקשר לנוח. אני הבאתי את ילקוט שמעוני בהקשר הזה, כי אני רוצה שתראו איך המדרש גם ניסה בדרכו שלו להכניס פה את מוטיב הלידה. אני חושבת, ככה אני רוצה לקרוא את זה, ילקוט שמעוני על יונה. זה נמצא לכם בתחתית עמוד 2. תראו, המדרש ינסה לדרוש את הלא בעיה, בסדר, את הלא בעיה, שכתוב בהתחלה, וימן אדוני דג גדול לבלוע את יונה, והיא יונה בימי הדג, ואחר כך כתוב בפסוק ב', והתפלל יונה אל אדוני אלוהיו מימי הדגה. אוקיי, אני רוצה להגיד שזה לא בעיה, כי בעברית דג ודגה זה אותו דבר, כמו ליל ולילה וסער וסערה, אוקיי, התוספת היה הזאת היא לא בעייתית בכלל, אבל היא אחלה הזמנה לדרוש דרשות. נכון? וזה מה שחזל עושים. דג דגה. וגם הם שמים לב בקריאה מאוד קשובה ששלושה ימים ושלושה לילות בימי הדג לא קרה שום דבר. ואז פתאום והתפלל יונה על אדוני אלוהיו במימי הדגה. אוקיי? אז תשמעו סיפור. זה מה שיגיד לך. תשמעו סיפור. והיה יונה שלושה ימים ושלושה לילות במאי הדג, ולא התפלל. אמר הקדוש ברוך הוא, אני הרחבתי לו מקום במאי דג זכר כדי שלא יצטער. כן, כמה מקום יש שם? סוויטה פרטית, בדג הזה שבלה אותו, והוא אינו מתפלל. אני מזמן דגה מעוברת שין סמך אלפים רבבות דגים קטנים, כדי שיצטער ויתפלל לפניי, מפני שהקדוש ברוך הוא מתאבל את תפילתם של צדיקים. באותה שעה זימן לו הקדוש ברוך הוא דגה מעוברת, ואמרה לו דגה לדג, איש נביא שבמאיך
שגרני הקדוש ברוך הוא לבולעו. אם אתה פולטו הרי טוב, ואם לאו, אני בולעך עמו. אוקיי? אני יכולה בטוב, אני יכולה ברע. או שאתה נותן לי את האיש הזה ורק אותו אני בולעת, או שאני מסוגלת לבלוע גם אותך. זה באמת, אישה בהיריון לא מתעסקים איתה, היא מאיימת, ועוד איזה הריון, שין סמכי אלפים רבבות דגים קטנים. מיד פלטו, ובלעתו הדגה, והיה בצער גדול מתוך הדוחק ומתוך הטינוף. אוקיי, עכשיו זה כבר לא הסוויטה הפרטית שלו, הוא נמצא שממלא מלא דגיגונים קטנים, שעושים לו מסאז' דגים ברגליים, והוא לא אוהב את זה, ונכנסים לו אולי לאוזן, ולא, כאילו, לא נעים, לא נעים. זה הפך להיות יותר מדי המוני. אך כן, אחרת הוא היה יכול להישאר שם עד היום, אבל עם כל הדגירונים האלה זה באמת המוני מדי. מיד כיוון ליבו בתפילה שנאמר והתפלל יונה וגומר במאה הדגה. זה מקסים. הדמיון באמת של חזל הוא יוצא מגדר רגיל, וגם ההקשבה למה מזמין אותם לספר סיפורים. בסדר, מה מזמין אותם? לא להגיד, בסדר, אפשר בעברית להגיד ככה. אפשר בעברית להגיד ככה, דג דגה. מה זה משנה, בוא נעבור הלאה. מה פתאום? מה פתאום? אפשר, אבל לא חייבים. אז אם בכל זאת אמרו את זה, יש פה משהו, נכון? אפשר היה להגיד שוב פעם דג, ודווקא בתפילה אומרים דגה. יש פה משהו, יש פה משהו, אפשר לספר סיפור. אז הדבר המדהים זה למצוא דגה מעוברת, נכון? זאת אומרת, באמת יונה נכנס לתוך איזה משהו הריוני שכזה, ומתוך הדבר הזה הוא יצא החוצה ונולד מחדש. זאת אומרת, הסימבוליקה לא הסתיימה בים ובשער ובדג הגדול של הכוחות הקאוטיים. והיא המשיכה לתמונה של הבליעה שהיא כל כך מוזרה במקרא, אבל היא מתקשרת כל כך כל כך יפה לסיפור נוח והמבול ולאפשרות הלידה מחדש. ומפה אני רוצה להגיע לנקודה האחרונה של הסמלים, להגיד משהו על שמו של יונה. אז נכון שזה יפה לקרוא לו יונה, כי רוצים להגיד לכל אלה שלא היו מספיק ערניים, איפה יש עוד יונה? סיפור נוח, תשבו. ברור, זה בסדר, אפשר להסתפק בזה. אבל אני רוצה להציע לכם שזה לא שסתם, אפשר היה למצוא פה איזה מקום אחר שיהיה פה יונה, נגיד שהיונה תנקר את הקיקיון ולא התולעת, ואז הייתה פה... למה לקרוא לגיבור שלנו יונה? עכשיו, יונה בהקשרים מקראיים, בכל הסיפורים המקראיים, תמיד מסמלת את הציפור שיודעת לחזור הביתה. זאת יונה, היא חוזרת הביתה. אני הבאתי לכם פסוק אחד לדעתי, רק. הנה, בעמוד 3. את הפסוק מאוד מוכר כמובן, מאלה כאב תעופנה וחיונים אל ארובותיהם, אוקיי, היונים חוזרות הביתה. אני רוצה להגיד לכם שאפילו בסיפור נוח רואים את זה מאוד מאוד חזק, זאת אומרת, למה נוח משלח את היונה? בדיוק. הוא אומר, כל זמן שהיונה תחזור לפה, זה הבית, צריך להישאר בטבע. אבל כשהיונה לא חוזרת, הוא מבין שהבית כבר נמצא במקום אחר, הבית כבר בחוץ, מפני שיונה תמיד חוזרת הביתה. אני אפילו הבאתי איתי את המאהב הגדול של התנ"ך ושל העברית, את מאיר שלו, בספר המופלא שלו, יונה ונער, נכון, שאני בטוחה שכל מי שיושבת פה ויושב פה קראו את הספר, ואם לא, סוכות יכול להיות הזדמנות מצוינת. ואני רוצה להקריא לכם ממש משפטים ספורים מתוך הספר הזה, שזה כל הדבר שלו, שיונים חוזרות הביתה. אוקיי, זה כל העניין, וזה חוזר בכל מיני וריאציות. אז הוא מצטט פה כמובן, הם נמצאים בכנס של יונאים. טוב, הוא מצטט כל מיני דברים, אנחנו לא צריכים להזכיר את יונתי בחגבי הסלע, ואת יונתי תמתי, ואת היונה שנוח שילח מהטבע, בסדר, בסדר. ואכן הדגיש, אני בעמוד 80, למי שרוצה לדעת מאיפה אני מקריאה את זה, יש לו את הספר בבית, או רוצה אחר כך לקרוא את זה גם. ואכן הדגיש, מי כמו העם היהודי השב למולדתו, צריך להוקיר את ערגתה העצומה של היונה אל ביתה ואל מולדתה. Okay, מי אלה כאב תעופנה. ובעמוד 200, התינוק, שזה אחד הגיבורים של הספר, אומר משהו מאוד מעניין למשתתפים.
והתינוק נועז והאיר שהמשתתפים מכילים על היונה את התפיסה האנושית של מפה ומצפן ושושנת רוחות. אבל היא אולי אינה מכירה את כל אלה, וידוע לה רק כיוון אחד, הביתה שמו. ואין היא יודעת שבני אדם נותנים לכיוון הזה שמות שונים, לפעמים דרומה, ולפעמים מזרחה, ולפעמים צפון צפון מערב. אוקיי, אז ליונים יש תכונה אחת, והיא שהם שווים הביתה. עכשיו, אני מתחילה לקרוא סיפור שכתוב לי שלגיבור קוראים יונה, והיא דבר אדוני אל יונה בן אמיתי. אני כקוראת שרוצה לקרוא סמלים, כי אני נמצאת בתוך עולם של נבואות, אני בתוך קובץ תרי עשר. אני רוצה לומר שאני כבר מבינה שהסיפור הזה יספר סיפור של תשובה. סיפור של שיבה הביתה. לא יכול להיות אחרת. מפני שלגיבור קוראים יונה, וזה כל מה שהיונה יודעת לעשות, לחזור הביתה. וגם כשאני אמצא אותו מתווכח, ובורח, ומתעמת, וכועס, ורוצה למות, אני כל הזמן מחזיקה את הידיעה שאתה תחזור הביתה בסוף. נכון, בשביל לחזור הביתה צריך לצאת למסע. בסדר, יונה לא תחזור הביתה, אם לא ייקחו אותה למקום אחר, ואז ישלחו אותה. אני קוראת את זה ואני אומרת לעצמי, אוקיי, יונה, אתה יוצא למסע, אבל אני מלווה אותך במסע הזה, ואני יודעת שאתה תחזור הביתה. אני יודעת. עכשיו, כמובן ששאלת השאלות זה האם זה קורה בסוף הספר הזה. בני שאלוהים שואל איזו שאלה, סימן שאלה מהדהד, ויונה לא עונה. אבל אולי אפשר להציע שבעצם, כיוון שאמרנו שזה היחיד, שליחותו של האל, בסדר? היחיד הזה, שהאל אומר לו משהו והוא פותח בפעולות רבות כנגד האל, הספר הזה בא להציע כנבואה, שכמובן יונה עומד במרכזה, האדם עומד במרכזה, שזה מסע ארוך, שגם אנחנו הקוראים נקראים אליו, כי אנחנו בני האדם פה, אנחנו הגיבור בעצמו. כמו שבכל הנבואות, אנחנו מקשיבים לנבואות ושואלים, אוקיי, מה זה אומר לנו היום? איזה ערכים אני יכולה לקחת מזה? מה קורה פה? טוב, כל הדבר הזה של הנבואה. אנחנו קוראים את הספר ואנחנו אומרים, אוקיי, הספר בא לומר לאדם, אתה במסע שיבה הביתה. ייקח כמה שייקח. אנחנו מלאי אמונה, תקווה וחמלה, שעם כל הקשיים ועם כל הוויכוחים ועם כל הביקורתיות והכל זה מדויק ושלם, נלמד בסוף לאט לאט את העניין הזה ששווים הביתה, שחוזרים, מפני שהגיבור הוא יונה, ויונה זו האפשרות היחידה שלה לחזור הביתה. אני חושבת שאין יותר מתאים מלקרוא כמה שורות מהשיר של זלדה ששמתי לכם. השיר כמובן ארוך, אבל אני שמתי לכם כמה שורות. שאומר כך, יונה הנביא שדרכו אל אלוהים מלאה בריחות בתוך מים זועמים, יבקש עליך רחמים ועליי ועל כל הטובים. אוקיי, אז אנחנו מסיימים את ספר יונה, עם יונה התובע והבורח והחסר הרחמים ואיש האמת, ואנחנו שומעים את אלוהים שואל את השאלה הזאת, איפה החמלה? נכון? לאן נעלמה החמלה? אני מביא חמלה לעולם עכשיו, ויש לי חמלה כלפי כל אחד, וגם אתה יונה זקוק לה, כי גם אתה חם לך בשמש, וגם אתה זקוק לקצת צל, וגם לך לא נעים שאתה מזיע, למרות שאתה אידיאולוג גדול. באיזשהו מקום, אתה תגיד, אתם יודעים מה, חם פה, אין פה מעברר, מאוד קשה להיות אידיאליסטים פה עכשיו, נכון? מתישהו תגיד את זה? יכול להיות, זה לא יקרה מיד, יכול, אבל מתישהו זה יבוא. או יבוא בצורה אחרת, או במשהו, אבל תהיה עם רחמים על עצמך, עם האנושיות שבך, עם ההבנה שאתה אנושי. ועם החמלה הזאת, ואז תוכל לחזור הביתה. כן. אני חושבת שיש כמיון בין הסיפור של יונה והסיפור של
אני רוצה לומר שזה נשמע נורא נורא יפה להגיד פה חמלה וזהו, ובוא נגיד את זה וזהו. אבל זה שספר מסתיים בסימן שאלה, מזמין את כולנו למסע. אין פה נקודה. הוא שואל שאלה וקורא לכל אחד שקורא את זה, לנסות, להתחיל, לצאת למסע הזה ולנסות למצוא את התשובות. כי כשיש שאלה צריך למצוא את התשובה. בסדר? וצריך לשוב עם התשובה. וכשם שיונה יעשה את זה ואנחנו לא יודעים, אנחנו בספק איך זה קרה, מתי זה קרה, איך זה הצליח. אנחנו כולנו, כל אחד ימצא, אתם יודעים, את הבית שלו ואת הבית שלה, היא תמצא את הדרך להגיע בחזרה הביתה. כן, בבקשה. נראה לי שהתכונה הבסיסית של היונה איננה שבה הביתה, אלא נאמנות. הנאמנות של בני הזוג היחידה בטבע שאינם מחליפים בני זוג. אני חושבת שזה מאוד מאוד קשור. תודה רבה כמובן, אני חושבת שזה מאוד מאוד קשור. נאמנות והידיעה כל הזמן איפה הבית שלך. בסדר? איפה הבייס שלך. אבל... נאמנות אל האלוהים, נאמנות אל העם. כן, כן. כן, כן. אוקיי, אז אנחנו ניקח עוד הערה אחת ואז אנחנו נסגור את ה... כן, בבקשה. אני רוצה לומר שכל המהלך שאת הולך הוביל להבנה מדוע הקדוש ברוך הוא צריך לבחור לנבואה מישהו שלא רוצה לנבא. וזה ממש עונה, כל המהלך הזה עונה על השאלה הזאת. יפה, יפה. כן, ואולי נרחיב את זה, למה הקדוש ברוך הוא צריך לברוא אנשים שלא עושים מה שצריך, נכון? שלא רק אלה אנשים טובים. ואנחנו כולנו נמצאים, כמובן, באיזשהו מסע אינסופי, אז אני באמת רוצה לאחל לכולנו בהצלחה במסע הזה, ושתהיה לנו שנה טובה, שנה של חזרות הביתה, ושל מציאת בתים טובים, ושל... אפילו הייתי מברכת לנו בכניסה לתוך עולם של סימבולים, ו... אולי איזה מקום טוב לומר שאני שואלת את עצמי לפעמים למה ספר יונה אז עמוס כל כך בסימבוליקה, למה הוא לא מתאר איזה סיפור פשוט על חזרה הביתה, ואני חושבת שיש כוח בסמלים, בוודאי בסמלים קמאיים כאלה של כאוטיות, של לידה, של חיות, משהו חייתי כזה, לפתוח בנו כל מיני ערוצים בנפש. לקרוא, אפשר לקרוא קריאה פשטית, עשינו את זה, יש פה משהו מאוד מאוד פשוט בסיפור של מה קרה. אבל למצוא סמלים בתוך סיפור ולספר סיפור עם סמלים מאפשר לנו להיות במחוזות אחרים לגמרי בתוכנו ובכלל בתוך עולמות הסימבוליקה והמטאפורות, ומעשיר מאוד את היכולות שלנו להבין את העולם. אז תודה רבה ושנה טובה ולהתראות.